שלום, אני צביקה ברגמן, אתם כבר יודעים. ערב פסח תשפ"ד. אני רוצה לאחל לכל עם ישראל ולכל המאזינים שלי והעוקבים שלי בכל האפליקציות. רוצה לאחל לכם חג שמח. אני רוצה לאחל לכם שתקומו כל בוקר והנפש שלכם תהיה שקטה ורגועה. אני רוצה לאחל לכם שתגיעו לשלב שכסף ישמש אתכם רק כמו כלי ולא יעורר בכם רגשות. ויהיה לכם מחסן מלא כלים שתוכלו להשתמש בו. אני רוצה לאחל לעם שלנו אחדות, שכל המנהיגים, הפוליטיקאים, אנשי התקשורת ידברו רק אחדות ויאחדו אותנו כי אנחנו אחים, ולא יפלגו אותנו לצרכיהם הפוליטיים כאילו אנחנו באיזושהי מלחמת כלבים. אני רוצה לאחל לכל עם ישראל, לכל החטופים שיחזרו במהרה הביתה. אני רוצה לאחל לכל הפצועים החלמה מהירה ולמשפחות הנופלים. אני רוצה לאחל מזור ונחמה. אני רוצה לאחל לכולנו שיהיה לנו חג פסח שמח ושקט, ותביטו מסביב. תמיד יש מישהו שאפשר לעזור לו. תתרמו ותעשו טוב. נתחיל מלמטה וזה יגיע למעלה. שיהיה לכם חג שמח ורק בשורות טובות. אמן.